הרבה פעמים אדם בחיים שלו מרגיש פתאום אני נמצא לבד, אין מי שיעזור לי, אין מי שיחבק, שיתפח על השכם, אין מי שיגיד מילה טובה, אין עידוד, יש קושי, יש הרגשה של בדד, של לבד, של כאילו בואי נה, מה זה, אין, אתה לא מרגיש כביכול את את ההרת פנים של הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא הסתר פנים. וזה דבר נורא והיום. כשאדם מרגיש כך, זה מוריד אותו לשאול תחתית. זה מביא את האדם לייאוש, ורבותיי, דעו לכם, אין בעולם שלנו מחלה יותר נוראה מהייאוש, ואני מדבר בכל המובנים, בין גופני ובין נפשי. ואני אסביר. צריכים לדעת שאם אדם נכנס לייאוש, זה התחלה של דיכאון. מה הוא מוצא לעצמו החבר הכי טוב בייאוש ודיכאון? זה המיטה. והמיטה, רבותיי, זה השלב לפני שהאדם הזה גומר את הקריירה שלו בעולם הזה עם בני האדם. זה לצאת מהדעת. ויש גם בגוף וגם בנפש. וגם בגוף, כמו שאמרנו, נפש אמרנו, גוף. אדם חולה, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. אומר הרמב"ם, דע לך, אם יהיו שתי חולים, אחד יהיה חולה, הגוף שלו חזק מאוד אבל הוא חולה, השני שברירי והוא גם חולה. לכאורה מה נראה? שזה שהגוף שלו מאוד חזק הוא יכול יותר להחזיק בחולי שלו. אומר הרמב״ם, דע לך, גם זה שהגוף שלו מאוד חזק, על ידו שוכב החלש, אותו מחלה, אותו רמה, אותו סיכון, אין שום קשר בגוף דווקא. הוא אומר, אם זה שהגוף שלו חלש, אבל יש לו נפש חזקה, יש לו אמונה חזקה, יש לו ביטחון חזק, יש לו תקווה גדולה, הוא יחיה. והוא עם הגוף החזק, אפילו שיש לו גוף חזק, אבל הוא לא עוזר לעצמו, מה שנקרא. היום הרופאים אומרים, זה הוא לא עוזר לעצמו. מה זה הוא לא עוזר לעצמו? הוא יואש. הוא ימות יותר מהר. והרמב״ם, ועל זה נאמר הפסוק, רוח איש יכלכל מחלהו. הרוח של האיש, היא תכלכל את המחלה שלו. ובשביל זה יש מצווה גדולה לבקר את החולה, לעודד את החולה, לסעוד את החולה, עד שכדי כך שאמר רבי עקיבא במסכת נדרים, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. למה? שהחולה רואה ששואלים בו ואכפת להם ממנו, הוא קבל כוח. חוץ מזה שהגמרא אומרת שהוא מטפל במציאות של החולה, בדברים הגשמיים שלו, מנקה, מסדר, הוא נותן לו כוח להרגיש אני רצוי, אוהבים אותי, אני חייב להתאמץ, אם לא בשביל עצמי, בשביל האחרים. וזה נותן לאדם דרבון לעלות למעלה.